לפני שנראה טבלה מעניינת על שנאת החרדי והיהודי, נראה מה שהופיע בערוץ 14, קומות אחרים גם. סיפור מעניין, סרטון שפורסם ברשתות החברתיות, גל תגובות המחזקות את הרש ויוצאות כנגד אותה אישה שבחרה לתקוף אותו רק בשל חזותו החרדית. אנחנו לא מתביישים בכיפה שלנו, לא מתביישים בפאות שלנו, ולא מתביישים בזהות שלנו, כתב השירוש שס ארי דרי. אנחנו מגיעים שזה להיות יהודים בארץ ישראל, המסיתים מגדפים הם אלה שצריכים להתבייש. יכול נשמע חלק מהרעיון, ולסערים לשנאה הזאת, יש אומרים שזה שנאה עוד יותר גרועה, מה שבגרמניה, כן, ככה. שנאה נוראה, ליברמן, לפיד, כל אלה, בר לב, שנאה תאומית לתורה, לחרדי. אז נשמע פה את הסרטון הזה, חלק ממנו, וכפי שאמרנו, מלמד לצערנו, על התקופה שאנחנו חיים בה, וזה אחד הסימנים לפני המשיח, קטגוריה בתלמוד חכמים, שר מרע, נמאס. לא בסדר. למה אתה צריך נקודת הנחה של לעשות את הצבא? למה אתה צריך נקודת הנחה של לעשות את הצבא? למה זה נראה ככה? אני לובש כיפה? כן. וחולצה לבנה? כן. אז זה פשוט לא מקובל ולא בסדר שאת ככה שופטת אנשים. אין לך. שאני אלך לצבא? שהחיים שלי יפה לצבא, גם אתה עשית צבא? צבא, כן. יפה. אז אני עשיתי צבא מאמין שיותר ממך. מה? אני אומר לך שעשיתי צבא ואני מאמין שיותר ממך. אין לך. אל תגידי לי כל הכבוד, העובדה שאת שופטת אותי עכשיו מול כל האוטובוס ואומרת לי אם עשיתי צבא או לא עשיתי צבא, זה לא מקובל ולא בסדר בגלל שאני חובש כיפה, וזה ממש לא בסדר. ואם אני הייתי עושה את זה, למה אני חובש כיפה? כי זו אמונתי וזו זכותי, ואני גר פה בהוד השרון וזכותי לנסוע באוטובוס פה, וזה לא יאומן שבכל פעם שאני עולה על אוטובוס בהוד השרון בעיר בה אני גר אני צריך לקבל כזו קריאה. ושמע, אני סרן במילואים באחת מסיירות הכי טובות בצה"ל. עכשיו נראה את הטבלה, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, כולה בדרך ספר אחד, ספר דברים שלפי הגנוי בלה כנגד האלף שלנו, והדילוג הוא 50, פשוט לא יאומן. 50 שערי בינה, 50 שערי טהרה, גם להפך. כן, מה מופיע פה ומה עושה את הטבלה מאוד משמעותית? מה שחיפשנו זה, במשפט אחד זה לא יכול להופיע, אבל שנאת, באדום אתם אומרים שנאת תורה, שזה כמו היסוד, כמו שחז"ל אומרים שהסיני, השם סיני זה שמזמן שקיבלנו תורה, זה השנאה לעולם. ופה אתם רואים שמי העטף של שנאת, הפגישה הכי טובה של חרדי, כנס חרדי ושנאת תורה, כבר הולכים ביחד. המפחיד ביותר זה, שממש מופיע יהודי, שנאת יהודי. מה זה יהודי? יהודי זה שם השם, יוד קי וב, יוד קי וב, והדלת ויוד, זה בונים את ה-A. שם השם נקרא עליך, יהודי, ישראל, נושאים שם השם. מופיע פה גם שנאת יהודי, זה הולך ביחד. ששונאים את החרדים, יראי, איך הגמרא אומרת, יראי חטא ימאסו. ירח איזה חרד, כן? ומופיע עוד פעם, לא יומן, יהודי, שנאת יהודי, שנאת תורה, ומי אלה מופיע פה? נו, יוד לפיד זה שמה שהשנאה הזאת, ההסתה הזאת שלו, דוחפת הרבה לשנות. יחד עם זה בר לב, נו, יודע את הסיפור מעם של שנאת חרדים, עד כדי ממש לא יומן. בכל זאת, הפסוקים, נו, ולמד אתכם חוקים משפטים לעשותכם בארץ אשר אתם רואים שם על הרשתה. שמירת החוקים המשיעים בארץ, היסוד של חיים עם ישראל.
ומה שמאוד מעניין זה שיחד עם התופעה הנוראה של שנאת חרדים, ליברמן, לפיד, בר לב, אחרים, זה בעצם אחד הסימנים המובהקים לביאת המשיח. אבל זה מופיע במסכת סנהדרין, כן? אין בן דוד בא, או בדור שבן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים, ירא חטא, מה עשו, האמת נהדרת, הכל מה שמתקיים היום. נו, איפה רואים את זה? פשוט לא יומן. יש פה משפט באפור, אתם יכולים לראות בתוך השחור, במשיח, לא יומן, במשיח. ובן ישי אפילו מופיע פה, דילוג די קטן. מה ההסבר? ההסבר שאנחנו רואים היום תופעה מעניינת, שהשנאה הזאת ממש עוברת כל גבולות, כבר אפילו אנשים לא דתיים כבר רואים פה איזה גילוי של ממש שנאה תאומית שפשוט אי אפשר להסביר אותו, רק שנאה של השטן, כן? הנה רואים התגובה לסיפור הזה של הרש, סרן בצבא, עורך דין של פרקליטות, כן? רק מה יש בו? עם פאות וכיפה? נו, זה מספיק לשנות, זה מה שקורה. מי אמרה את זה? אני חושב שזאת דרומי, היא אמרה משהו מדהים ונכון. היא אומרת, החרדי בארץ זה היהודי בעולם. זה נכון, כן, השנאה הזאת. אנטישמיות בעולם. מה זה אנטישמיות? אנטישם. מי זה השם? שם ערוץ ישיבה. כן, זה אנטישמיות. וזה בדיוק מה שקורה. היא צודקת מה שאומרת, שהשנאה ליהודי בעולם, זה בעצם השנאה לחרדי בישראל, אותו דבר. הם יותר גרועה, כפי שאומרים. אם כן, טבלה מעניינת ואקטואלית, ואמנם מצד אחד זה תופעה נוראה, שהשנאה מיום יום הולכת וגוברת, וההסתה הולכת וגוברת. אבל הנה, חז"ל אמרו יותר לפני 2,000 שנה, אין מה לדאוג, יהיה ירא. בדיוק מעניין שהביטוי הוא ירא חטא ימאסו. מה זה חרד? חרד לתורה למצוות, לקיום תורה למצוות. ימאסו, בדיוק כמו שזאתי, אחת הזאתי, אחת מהרבה. כן, ממש מועסים בהם, כן, מועסים בהם, מה יש לך איזה, איך אתה נראה, איך הם חרדים מסריח, כל הכללות האלה, נו, הם הביאו שם בערוץ 7, הוא הביא איזה שם את כל הכללות של החרדים, כן, מסריות עם אחריזה, מוצא סדם, זה ממש יותר גורם מאנטישמיות בגרמניה, אבל זה שיהודי יורד, שעוזב את התורה, מתנתק מהתורה, זה יותר גרוע. מגוי, מפחיד, מפחיד. בכל זאת, טבלה מעניינת, מאוד משמעותית, מופיעה רק בספר אחד, ונדמה לי שאפילו רק בפרק אחד. דלת, רק בפרק אחד, כלומר זה אחד לאלפים, סטטיסטיקה שבדיוק כל כך יופיע פה. טוב, בכל זאת, זאת ידוענו, זאת ההוכחה ברורה ביותר, תורה משמיים, כמו שאומרים פה לגדולים. התורה היא הבלופריט של הבריאה. הכל נמצא בה. השם ברא את הבריאה מהתורה. התורה הייתה התוכנה של קיום העולם. אמרנו שזה בדיוק למי ש... כן? ואווירון היום לא, בן שאינו טייס, זה מה שהוא עושה. לפני שמטיסים את האווירון, אז במחשב שמים את כל הדרך, בדיוק איך זה ילך, כן, הוא יכול ללך לישון, רק יש רוחות, יש חורים באוויר, אז צריך לשמור, אבל אם היו כמו שצריך, המזג אוויר כמו שצריך, בלי שום בעיות, אז ממש אפשר לישון. בכל זאת, זה התורה, בדיוק זה הדבר, שהקדוש ברוך הוא לפני 800 שנה, ברבינו בכיה, הראה את הסוד של מולד הלבנה, שבדיוק מה שנאס"א גילו, הבדל של אלפית שנייה, אפשר לראות את זה באינטרנט, גם באתר שלנו, פרופסור הרליק, לראות זאת, זה הקודם בתורה. קודם בתורה מלמדים אותנו שלצרנו יהיה מצב של שנאת תורה.
שנאת היהודי, שנאת היהודי ששונה שם השם עליו, וגם בעולם כמובן, ויחד עם זה אותם שמסיתים גורמים, יאיר לפיד, יהוד לפיד, אנג'לי, כן, בר לב, ליברמן, טוב. ונו, שנאה נוראה, אבל יש לנו תורה, התורה אומרת לנו, כן, לשמור את המשפטים כאשר סיווני השם אלוקיי לעשות בקרב הארץ, כן, זה לא רק בשביל חוץ לארץ, כאלה חושבים שמצוות זה לחוץ לארץ, לא, בארץ, כן, לרשתה, אל תזכו לרשתה, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים, זה אחד הדברים שמראים את החוכמה, טלוויזיות בכל העולם, BBC, היסטורי צ'אנל, כל אלה יראו את הקודים בתורה, להראות את גדלות התורה. בישראל קצת מפחדים לבוא, שזה יחזיר בתשובה אנשים. בכל זאת, זו המציאות. אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית, משמעותית ביותר, לצערנו, בתקופה, במצב פשוט נורא, של הסתה, הדתה, קוראים לזה כל השטיות האלה, אבל זה השטן, כן, זה השטן שרוצה לשניא את התורה. לישראל, אבל זה יסניא את אותם אנשים שמגלים שנאה תהומית לתורה, לקדושה, ליהודי.